ובעזרת השם שנזכה באמת לחצות את הרצון הגדול, את גדלות כלי הקבלה, ולתקן אותם בצורה מתוקנת, ויעברו בני ישראל ביבשה בתוך הים. התורה מדברת באדם אחד כמובן. אם האדם עובד, עובר את הים, את הרצון הגדול להידבק בהשם עם המצרי שבו, אז הוא תובע. זה הורג אותו. מה זה המצרי? צרות, שהוא רוצה רק לקבל את התענוג לעצמו, את הגרדה חוכמה, את עצם התענוג לפרטיות, שאכפת לו רק מעצמו. כל עבודת השם שלו היא רק בשביל מה שהוא יקבל מזה. אבל אם הוא עובר עם הישראלי, או עם העברי, שרוצה להשיג, או בני ישראל כבר, עם הרצון שלו ליתר דבקות, אז הים הגדול הזה לא מטביע אותו. למה? שניהם עברו ביחד. אבל זה טבע, וזה היה לו יבש. איך זה יכול להיות? כי המצרי שבאדם טובע, והישראלי שבו עובר. אבל אם הוא מחובר רק למצרי שלו ולא לשורשים, אז הוא ירגיש שהתורה מטביעה אותו, ולא נותנת לו חיות וחונקת לו את האוויר, הרבה יותר מנגיף קורונה. כי אם הוא בא קצת לקרוא, הוא כבר מרגיש חלש, ואם הוא בא להתפלל או לקיים מצווה, כל כולו חלש. התורה מחלישה אותו כל כך, אז איך הוא יעבור את ים סוף? במבה הוא לא חוצה לשתיים, את ים סוף. צריך הרבה תפילה, הרבה התבודדות, הרבה התבוננות, התבודדות פנימית, זאת אומרת על הדבר האמיתי, לא על במבה. כמו שרבי נחמן היה מתבודד על זה שהוא רוצה להתקרב להשם. והרבה רחמי שמיים ועבודת נפש עמוקה, אמיתית, בלי זיופים, והבא להתאר מסייעין לו, והבא להתאמה פותחין לו, לראות את האמת שהוא תאמה. כמו ששרנו בחד גדיה, איך שרנו בחד גדיה? יש לנו פה איזו אגדה. כן. אז יש לנו את הקדוש ברוך הוא, מלאך המוות, שוחט, שור, מים, אש, מקל חוט, כלב, חתולה, גדי. אוקיי, אז חד גדיה, חד גדיה. אז זה בין אבא, זה המעציל, תראה זה הרצון לקבל והרצון להשפיע, שהם מזיזים את האדם, בין המלכות, ופנימיות חיצונית וכן על דרך זה. הגדי זה בחינת הנשמה שהיא, איך הם כל הזמן עושים קולות כאלה, זועקים להשם יתברך. כמובן זה סימן. מדובר על הגדי שבאדם. מלשון גד גם, גומל דלים, אני יודע, יש הרבה פירושים, לא משנה. שונרה זה החתול, זה ליליה, הנוחיות נושכת את הנשמה שזועקת להשם יתברך. ואז הכלב, אב לנו תרד על מעדן, אב לנו תרד על מדעתי, קליפת הלוקה, שזה הגאווה. אבל יש את החוט, שזה דרך ייסורים, שהם מקים את הגאווה, בבחינת מלכות שמיים, שפתך ומשנתך עם הנחמוני. ויש תנורה, שזה אש התורה, שהיא מראה לאדם, שהוא בלא לשמה. שזה מדרגה גבוהה, ויש את המיה, שזה המים, שזה החסד שהיא מביאה אותו ללשמה. ויש את הטורה, שזה השור, דווקא שהגיע לשמה, פתאום מגלה את הקו שמאל, דווקא שקיבלו את התורה, פתאום בעגל הזהב. ויש את השוחט, שזה משה רבנו, שזה צד האדם, משה רבנו הוא האדם. או רשבי, שניהם. אז הוא שוחט את השור, את עגל הזהב, את הרצון לקבל לעצמו בבחינת גדלות להקבלה. אבל אז בא מלאך המוות ושוחט אותו. למה? כי אנחנו בזמן תיקון ואי אפשר לתקן את כל הרצון. אז השחיטה של האדם, המיטה של האדם, מבטאת את זה ששומר את הרצון שלו לתחיית המתים. ואז, שזה מלאך המוות שחט אותו, הרצון לקבל על מנת לקבל. היות ואי אפשר לתקן את הכל.
אבל אז בא הקדוש ברוך הוא בתחיית המתים, בגמר תיקון, ושוחט את מלאך המוות, יבולה המוות לנצח, בעזרת השם, אבל צריך להגיד שאנחנו עוברים את הסדר הזה בכל מדרגה ומדרגה. עד כמה שאפשר. יש את הסדרים הכלליים שהם תקפים לכולם, למעט צדיקים כמו ארי, בעל הסולם, שהם הגיעו לגמר תיקון בחייהם. אבל בכל מדרגה יש לנו את כל הבחינות האלה. בעזרת השם שנזכה לשיר חד גדיה, חד גדיה. ואולי נקרא עוד קטע אחרון, כמה זמן יש לנו. לא, הזמן קצר לצערי, אבל אם תעשו הרבה לייקים, אנא, מי שרואה ביוטיוב, שירשם לפעמון בערוץ, מקבל התראות על שידורים, ובכלל, סאבסקרייב, מנוי, מה שאתם רוצים, מי שבפייסבוק שיכנס ליוזר שלי בבקשה, יסמן איפה שכתוב לשלוח לי הודעה, מצד ימין יש עקוב, או חברים, ללחוץ על זה, ואז לסמן הצג תחילה, ראה תחילה, ובשידור שלי לסמן למעלה בשלוש נקודות, קבל התראות על שידור חי. אם לא תעשו את זה, לא תראו מני תוכן, כמעט, ואני מעלה כל יום, תראו מני 5% מהתוכן וחבל מאוד. לא רק פוליטיקה וחדשות, עדיף לראות גם דברי תורה. אבל אם לא תסמנו, אז האולגריתם השמאלני לא יראה לכם את התוכן שלי. אז אתם חייבים לסמן. אוקיי, בעזרת השם. This is a crazy song about a goat that my father bought for 2 zuzim. חד גדיה, חד גדיה. חד גדיה, חד גדיה. My father bought a goat for 2 zuzim. Chag gadia, chag gadia. Then came a cat that ate the goat my father bought for 2 zuzim. Chag gadia, chag gadia. Then came a dog that bit the cat that ate the goat my father bought for 2 zuzim. Oh boy. Chag gadia, chag gadia. Then came a stick that beat the dog that bit the cat that ate the goat my father bought for 2 zuzim. Chag gadia, chag gadia. You know what though? This song, oh boy, it goes on a long journey, so we're gonna give you all the good stuff right now. Are you guys ready? Then came HaKadosh Baruch Hu, who destroyed the angel of death, who killed the butcher, who slayed the ox, who drank the water that quenched the fire, that burned the stick, that beat the dog, that bit the cat, that ate the goat my father bought for 2 zuzim. Chagadia, chagadia. Very nice. Chagadia, chagadia. You'll get to that one at the end of your Seders, folks. Have an amazing Pesach. We'll see you really soon. Chagadia, chagadia.